שכבות. רגע, מה זה המטוס מהארץ? זה חלק מהגיר. תראי, יש ממש כמו חולית. כאן בדיוק איפה שאנחנו עומדים מולנו, איפה ששביל ישראל עולה למעלה, חל במהלך ההיסטוריה שבר. זהו קו השבר. מה שקרה פה, כל ה... רוני אליו? הוא כבר הלך איתם, תראה, כבר אכל את ארוחת בוקר. עכשיו תראו, כשיש שכבות ופתאום מהצד עולה, הגוש הענק הזה עולה, מה קורה לשכבות האלה? הן מתחילות להתקפל ולזוז הצידה. אתם רוצים לראות פה, בדיוק רואים את זה. עכשיו תסתכלו את הגוש הזה ותסתכלו את הגוש ההוא. אתם רואים איך זה כאילו, זה יורד, השכבות יורדות למעלה ועולות למעלה ויורדות למעלה ועולות למעלה. ככה, ממש בצורת כזאת. באמצע זה נשבר, אבל רואים ממש איך השכבות של הגיר פה הפכו להיות מקומטות תוצאה מהעלייה של הגוש הענק הזה שעלה מלמעלה ודחף את כל הגיר הצידה ועשה אותו כזה קיפול. גלי כזה. הנה רואים את הגליות בשכבות, עולות יורדות, עולות יורדות. רואים פה את השכבות עולות למעלה ואז יורדות למעלה ועוד פעם עולות למעלה. וממש הגוש הזה זה הגוש שבתוכו עובר קניון שחורת שחצר. ואם אתם רוצים לראות אז רגע, תעמדו במקום. זה חתך בהרי אילת ואנחנו נמצאים בהורסט שחמון. זה הגוש הענק הזה שמימיני משמאלכם שעלה מלמטה, שהוא גוש של אבני סלעי יסוד, ומימינו מה שנקרא בקעיותם השכבות של הגיר שנמצאות פה. וכל ערי אילת זה הולך הורסט שקע. הורסט של סלעי יסוד, שקע של סלעי משקע. הורסט המלכים הגדולים ואחר כך שקע בקע נטפים. אתמול היינו באזור של נחל גישרון, שהוא גם, נחל גישרון נמצא בתוך הסלעי יסוד, הר יואש הוא סלעי המשקע. אז זה פה ממש קלאסה, רואים את המעבר בין הגוש של סלעי יסוד לסלעי המשקע, ומה שסלעי היסוד שעלו מלמעלה עשו לסלעי המשקע. ועל קו השבר הזה, על הקו הזה, הולך שביל ישראל. רגע, ודניאלה מאיפה היא? מאיזה צד היא? רגע, מה זה פה? בחורנו אתם רואים זקיקי גבס. רוני, יש לך את כל הזמן. תעלה עכשיו את הרמה. קיבלתי אותו רק תגיד אני מתחייבת. לא, שבי פה. עמי. תורידו את הרמלים. אנחנו עושים תרגיל עכשיו. מורידים את התרמילים. כולם עומדים ליד המצלמה. חוץ מדורון שהוא מרכז התמונה. כולם עומדים ליד המצלמה ורצים ביחד, מתיישבים זה נתקל, אתה יכול לתת לנו יותר זמן? אתה יכול לתת לנו יותר זמן? שב. יאללה. תן לנו דקה. קחו שעה, עכשיו גדיה מצלם. מונחת היא על הידי שיחשבו שאנחנו אני מצלמת את גדיה מצלמת. אבל הוא מחבק את גדיה. מי זה יפי? יאללה יוסי, בואו. יופי. צלם. חיים צלם. אנחנו עושים החלפת זוגות. החלפת זוגות. רגע. איתן, אבל אתה מחוץ לתמונה. שהוא מסמיד. שמור במקום. יאללה, עוד פעם. כל התוכנית. יאללה, איתן, בוא תהיה ליד האישה שלו. רגע, חכה לאיתן. איתן יקרצייה. אולי תסתובב. דורון, תחזיק אותו בזה. לא, יש לו בעיה עם היד. לא, יש לו בעיה עם היד, רק עם הרגל. תעדו כל רגע. תפוס אותו ברגל. יוסי, נמצלם. מה יהיה בגיל 75? עכשיו רק בחורות. כל הזמן קוראים עליי. רגע, וזה מה? עוד אחד. זה זאבי תופס בידיים, נילי קופצים והוא תופס. חדווי, המתכון זה ליהנות. תהני מהגליצ'ה. כן? רגע, עמי, כמה היא חתומה לירידה?
50 אצלכם זה המון. חדווה זה כלום, זה כלום, זה סתם נראה... לא, חיים, 50%. רגע, דבי. יאללה, שלומי, התגלשות. צילמתי שם. איזה חיוך, שלומית, ואיזה צייתנות, אתם שמים לב? אם גדיה לא מביט עליה, היא לא תזוז. ימות הקנאי, אתה, זאבי. למה למות? למה למות? אפילו שלמה. גם דורון ימות זה, מה רק אתה? מי מתחילים? אחר כך אומרים. זה מה שקורה שם, תראי זהו, זה קצר מדי העניין. רוצים יותר, מה זה? טלי, מה זה? שלום! מנצל, ישר מנצל. אני לא הספיקו לצלם אותו. חיים, עכשיו אני מבקש ששמי יותר. אתה רק פושט רגליים. שמו שם אבנים לתמיכה, אולי, צלמת אולי. מה? למה לא אומרים לבנים? אולי היה צריך להסריט. כי הבנות יכולות גם לבד. אפשר לעשות את זה הפוך, לא? כן, דבי. חיים, תעזור לו, חיים. תעזור לו, חיים. תשמור לידך, שמור. איפה דניאלה? אתה מבין? אני לא אכפת לו, איפה דניאלה? זה של דניאל, אני יודעת. רוני ויוסי. זה לא מרגיש רק לא מזמן. כן? היא מגיעה לסרט במחשב, כאילו, מה בדיוק? יפה מאוד. היה ביצוע נקי. כן, חלק. דניאלה, כמעט 9.2. שמע. רגע, חכה רגע. אתם רואים את רוני? אתם רואים את רוני? חכה. היא לא סיגמה עם רגליים. עכשיו שירתו. וואלה. הסופלרה חיה עד 7 שנים ואז בבת אחת מתה. לכן צריך לפני זה להוציא ממנה איסורים. ולעשות שורשים. לגדי יש סוכר הסופלרה, אנחנו חידשנו אותה כבר. מעולה, לפי דעתי, איך אתה קנה איסורים? גוזמת ממנו את הגלגלים והזה. כן. את הסוג הצל. כמו ילדים. עושים את הדברים, זה לא כמו ילדים, זה כמו סוף. אז עם הלוחמיות ונוסעים לפלמינגו. עוזבים את הדברים ונוסעים לפלמינגו. אז נוכל קריים, אחרי לפני זה היה פלמינגו. לא, הפלמינגו אי אפשר לעבור אבל, אתה יודע. לא, אבל... למה לא? הפלמינגו, עד כולם כבר יהיו רעבים. אוקיי, בסדר. הוא מדבר, הוא אוכל עכשיו תפוח. אי אפשר לאכול פלמינגו? רגע, הוא רצה לאכול. רגע, אולי רצה לקחת אותנו למצפה רמון, מה העניין? לא, בדרך חזרה, מי שירצה. זה בדרך חזרה, אנחנו מדברים עכשיו על הדרך חזרה. אגב, לא חייבים, אפשר גם לאכול צהריים. אז המדריך, מה עושים שם? מה שלי? זה נשאר פתוח. לא, הצהריים נשאר פתוח. כל השאר...